תודה. משהו גורם לי להתעטש. מעניין, למה אנשים מתעטשים? כן, זה הזמן למצוא את האף הכי קרוב אלינו ולראות מה קורה שם בפנים. אני אצטרך מאיץ חללי, זרוע תופסת ורגלי עכביש. מאיץ חללי, זרוע תופסת, רגלי עכביש, מאושר. תחנת בליפי מופעלת! אנחנו מתכווצים! הבליפיטוס מוכן להרפתקה! אנחנו נכנסים לתוך האף! זה כמו להיכנס לתוך מערה! שלום! שלום! היי! זה אני, בליפי! איך קוראים לך? קוראים לי פטוניה, ואני חתיכת אבקה. אני אולי קטנה, אבל אני יכולה לגרום לדברים גדולים לקרות! כמו התעטשות? בדיוק ככה! כשאני מסתובבת ליד אנשים, אני מציקה להם, ובמיוחד אוהבת להציק לאפים! קדימה, תרקדו איתי! אל תדאגו, זה אף הוא לא נושך! חוץ מזה, זה כיף! אז זה מה שיגרום למישהו להתעטש? זאת רק ההתחלה, כי מיד מגיעה משיכת אף! זהירות! זה לא היה נורא כל כך! נראה כאילו אנחנו בתוך ג'ונגל. זה הכל שיער מסביב! הוא כאן כדי לשמור שגרגר אבק כמוני, בתוספת דברים אחרים כמו חלקיקי אבק, יצאו מהאף! טוב, זה לא יעבוד! כיף ממש להיות מעצבנת! אז זה יגרום להתעטשות? אני מקווה מאוד! עכשיו מגיע אלינו הטישו! לברוח! גדול! הם באמת מציקים לאף הזה עכשיו! לדגדג יותר! עומדת להגיע התעטשות? ועוד איך! נה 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 נה! אוי לא! אנחנו עפים! עשינו את זה! כן! ועכשיו יש לי תשובה לשאלה שלי. למה אנשים מתעטשים? אנשים מתעטשים כשדברים קטנים כמו גרגירי אבק נכנסים לאף שלהם ומציקים לו. תעלה את התשובה, דיבו! כן! להתראות, בליבי! ביי ביי, פטוניה! וואו! הדבורה הזאת נראית עסוקה מאוד! וגם הדבורה הזאת! וגם הדבורה הזאת! כולן נראות עסוקות מאוד! טוב, חוץ מזאת. הדבורים האלו עסוקות בהכנת דבש! מעניין מאוד! איך הדבורים מייצרות דבש? כן, בואי ניכנס לתוך כוורת הדבורים! אני אצטרך כנפיים וזרוע חופרת! כנפיים, זרוע חופרת, מאושר. תחנת בליפי מופעלת! הבליפיטוס מוכן להרפתקה! עכשיו, אנחנו רק צריכים להתנהג כמו דבורה ולהיות קטנים יותר! אנחנו מתכווצים! את צודקת, אבס, הלשון של הדבורה בתוך הפרח. היי, זה אני, בליפי! וזאת אבס. אני רוצה לדעת איך אתן מייצרות דבש. היי בליפי, אני דבורה. דבש, זה המקום להיות בו. אני משתמשת בלשון שלי כדי לשתות את הצוף המתוק הזה. ככה אנחנו הדבורים מתחילות לייצר דבש. אוקיי, הגיע הזמן לזמזם אל הכוורת. בואו אחריי. ספוילר, הרבה דברים עובדות. זה כמו מפעל דבש פה. דבורה, כל הדבורים לא עושות את הצוף? טוב, ברור. לא עושות ולא עושות, זה מה שאנחנו עושות. הליסה מסמיכה את הצוף. אם נוזל הדבש, זה משובש. יצא לי שוב חרוס! ואחרי הליסה של הצוף, הדבש כבר מוכן? לא, יש עוד מה לראות. אנחנו לועסים, ואז אנחנו בולעים.
הצוף נשאר בבטן שלנו, הופך לדבש, ואז אנחנו שמים אותו בחלת דבש. חלת דבש? כן, אנחנו מאחסנים את הדבש בתוך חלת דבש. אולי אני יכול לטעום קצת דבש. אוי, לא. זה נראה אולי מצחיק, אבל בעזרת נקנוף הכנפיים אנחנו יוצרות דבש סמיך. זה קטע של דברים. וואו! כן, טאבס, קיבלתי את התשובה לשאלה שלי. איך דבורים יוצרות דבש? הן יונקות צוף מפרחים, לועשות אותו, מאחסנות אותו בבטן שלהן, ואז מניחות את הדבש בתוך חלת דבש ומנפנפות בכנפיים שלהן מעליו. תעלי את התשובה, טאבס. ביי, דבורה! תודה לכל הדבורים! ביי! כן! איזה סלט! תודה, טאבס. לא ידעתי שנשארה לי חתיכת חסה בין השיניים. אני מניח שמברשת שיניים תעזור. מעניין מאוד. איך אני יכול להשתמש במברשת שיניים לנקות את השיניים? רעיון נהדר! נוכל לפגוש את מברשת השיניים בתוך הפה. אני אזדקק לכנפיים. כנפיים מאושר. בואי נצא לחקור! תחנת בליפי מופעלת! הבליפיטוס מוכן להרפתקה. זה הזמן להתכווץ ולהיכנס לתוך הפה. אנחנו מתכווצים! אנחנו בתוך פה של מישהו. את צודקת, טאבס. צריך למצוא דרך לנקות את השיניים האלה. מברשת יכולה לעזור? היי, אני צחי מברשון. ומי אתם? היי, זה אני, בליפי, ולצידי זאת טאבס. אני רוצה לגלות איך להשתמש במברשת שיניים כדי לנקות את השיניים. טוב, אתה שואל את המברשת הנכונה? בואו תקפצו, ואני אראה לכם את הדרך הטובה ביותר לצחצח את השיניים. טוב, בסדר. היי, צחי מברשון, זאת משחת שיניים על המברשת שלך? כן, בהחלט. היא עוזרת לשמור על שיניים בריאות ללא שאריות מזון. אוקיי, עכשיו ככה אתה מצחצח את השיניים. בוא נעבור קדימה קודם. והנה, על כל שן אתה עושה כמה סיבובים. אוקיי, סיימנו עם השיניים הקדמיות. בואו נעבור עכשיו אחורה. אנחנו מסובבים, הופכים, סיבובים קטנים שוב ושוב. איזה יופי! בוא נעשה עוד סיבובים, סיבובים, סיבובים. השיניים האלו הן הטוחנות. אני קורא להן צוות לעיסה, כי הן עושות את רוב העבודה. אני יודע, טאבס, היה לנו ממש כיף לצחצח שיניים היום. וואו! אני חושב שקיבלתי את התשובה לשאלה שלי, איך להשתמש במברשת שיניים כדי לנקות את השיניים. מנקים את השיניים כשמצחצחים מלפנים, מאחור, ובין לבין בתנועות מעגליות קטנות וכל שן בנפרד. וזה דוחף את כל האוכל מחוץ לשיניים, ומנקה ומבריק אותן כמו שצריך. תעלי את התשובה, טאבס. תודה על כל העזרה, בליפי וטאבס. תזכרו לצחצח פעמיים ביום במשך 2 דקות בשביל שיניים מבריקות ונקיות. אנחנו נזכור. תודה על הנסיעה המיוחדת, מברשון. ביי ביי! חם בחוץ נורא היום, אבל הקרטיב שלי נמס לי בידיים. מעניין מאוד. למה הקרטיב שלי נמס לי בין הידיים? מה אמרת, טאבס? להיכנס לתוך אוטו הגלידה ולשאול מומחה? זה פשוט רעיון מעולה. אני אזדקק לכנפיים, לזרוע החופרת ולרגלי ברווז. כנפיים, זרוע חופרת, רגלי ברווז, מאושר. תחנת בליפי מופעלת. הבליפיטוס מוכן להרפתקה. בוא נזוז ונגלה למה הקרטיב שלי תמיד נמס לי בין הידיים. אנחנו מתכווצים! וואו! אני בתוך אוטו הגלידה. היי, ברוכים הבאים לשכונה שלי. אני גלידונית. שמחה שקפצת לבקר? היי גלידונית, זה אני, בליפי. רציתי לבדוק למה הקרטיב שלי תמיד נמס לי בין הידיים. אני יודעת למה, אבל קודם בוא נעשה קצת כיף כפו.
או, גדול! וואו! אנחנו גולשים על הגלידות! מחליקים על סוכריות! ועושים שנורקל על קרם השוקולד! גלידונית, תגידי, את נמסה? כן, אני נמסה, כי חם לי מאוד, אבל אני אלך להתקרר במקפיא ויהיה בסדר בעוד רגע. קרקע קרח. מה שלומך שם, גלידונית? קפוא ונעים. עכשיו אני מוכנה וקרה. וואו, נראה שקפוא מאוד שם בפנים. כן, כשאתה קינוח קפוא כמוני, אתה אוהב מאוד כשקר לך. הטמפרטורה האידיאלית שלי 32 מעלות פרנהייט, 0 מעלות צלסיוס. אני לא אמאס אם הטמפרטורה שלי תישאר כזאת. טוב לדעת, אני מבין, את כמו הקרטיב שלי קודם. כשהוצאתי אותו מהמקפיא לתוך החום של הבליפיטוס, הוא נמס לי על הידיים. נשמע לי שכדאי שהקרטיב שלך יבוא לביקור אצלי. את צודקת, מה שאומר שיש לנו תשובה לשאלה שלי. למה הקרטיב שלי נמס על הידיים? זה מפני שקרטיב קפוא ימס אם הוא יתחמם מדי. לכן אנחנו משאירים אותו בתוך המקפיא. תעלי את התשובה, טאבס! גלידונית, תודה על ההרפתקה הקולית הזאת. קר זה באנגלית קול. תישאר קול, בליפי! ביי ביי! הגשם ייעלם בקרוב, טאבס? מעולה! כי בדיוק סיימתי את הציור המהמם שלי. את יכולה לנחש מה זה? וואו, טאבס! הצלחת לנחש! זה פינגווין שמחזיק ספל תה ומחליק ברולר בליידס בג'ונגל. ציור מאוד צבעוני. וואו! זו קשת! צבעונית מאוד! מעניין מאוד איך נוצרו כל הצבעים שבקשת. רעיון נהדר, טאבס. אנחנו יכולים לעוף ולשאול את הקשת בענן ולגלות, אבל קודם אני אצטרך כנפיים. כנף מאושר. בואי נלך לחקור! תחנת בליבי מופעלת! הבליפיטוס מוכן להרפתקה. בואי נלך לגלות איך יש לקשת כל כך הרבה צבעים. חברים וחברות, שימו לב בבקשה. השמיים הכחולים והגדולים גאים להציג את המשפיען הגדול ביותר של הטבע. הקשת בענן, קשתי הגדול! וואו! היי! זה אני בליפי! אני מעריץ גדול, קשתי. אני מכיר את כל הצבעים שלך. אוי, תודה. אני גאה בכל הצבעים שלי. הרשו לי להשוויץ בהם אחד-אחד. מה קורה? אדום, כתום, צהוב, ירוק, כחול, אינדיגו, סגול. יופי של עבודה, בליפי. אתה יודע, היום יום גדול. אנחנו מעלים היום את מופע הקשת הכפולה. אתה חייב להיות חלק מההופעה שלי. באמת? לכבוד יהיה לי. אבל אני לא יודע איך אתה מקבל את כל הצבעים האלו. תוכל להראות לי? כמובן, בליפי המעריץ הגדול. קודם, בוא נבדוק את הענן הנפוח הזה שנקרא ענן קומולוס. נראה שהוא בדיוק הוריד גשם, וזה מושלם. זה אומר שיש הרבה טיפות מים באוויר. וואו! בענן הזה יש הרבה מאוד טיפות מים קטנטנות. השטג נכון. אוקיי, השלב הבא, מקם את הענן כדי שאור השמש ממש יעבור דרך טיפות המים, בצורה כזו. עכשיו, כשהאור עובר דרך המים, הוא מתכופף או נשבר, ומפצל את האור לכל צבעי הקשת שפה. וואלה. זה פשוט מדהים! אני חושב שקיבלתי היום תשובה לשאלה שלי. איך נוצרים כל הצבעים שיש בקשת? זה קורה כשאור השמש עובר דרך מים, הוא מחופף את האור ומפצל את האור לכל צבעי הקשת שאנחנו רואים. תעלי את התשובה, טאבס. 5, 6, 7, 8. וואו! אל תשכח לעשות לייק ולהירשם כמנוי. מה קורה? בסדר, נתראה מאוחר יותר. תראה את הסנאית הקטנה והחמודה הזו חופרת בור. ראית איך היא תמנה את האגוז הזה? אתה צודק, דיבו. אנחנו באמת צריכים להבין למה. מעניין מאוד. למה סנאים טומנים את האגוזים שלהם? אני אזדקק לזרוע חופרת ולכנפיים. זרוע חופרת, כנפיים, מאושר. תחנת בליפי מופעלת!
אנחנו מתכווצים! הבליפיטוס מוכן להרפתקה! תראה, דיבו, זה בלוט! זה סוג של אגוז שסנאים אוהבים מאוד. בואי, הנה סנאית קטנה, יש לנו בלוט פה! אגוזים! אגוזים! אני צריכה עוד אגוזים! רוצה כמה שיותר אגוזים. היי, זה אני, בליפי, וזה חבר שלי דיבו. בדיוק מצאנו לך אגוז. אגוז? תודה על הבלוט, בליפי. השם שלי הוא ספארקי, ואני מומחית בתחום האגוזים. אז נשמח אם תספרי לנו, ספארקי, למה סנאים טומנים את האגוזים? אתה לא טומן אגוזים? בואו איתי. אין זמן לבזבז, צריך אגוזים, אגוזים ועוד אגוזים. זאת הגינה. המקום האהוב עליי לאסוף ולטמון בדברים. אני טומנת בשעה 25 דברים. זה הרבה דברים לטמון. איך את זוכרת? איפה טמנת כל דבר? אני מכניסה כל דבר הנה לראש הפרווה החמוד שלי. יש לי זיכרון מדהים. אתם חושבים שאתם יכולים לזכור כמוני? רוצים לנסות? רוצים מאוד. אוקיי, עכשיו תראו. אוקיי, אתם זוכרים איפה טמנתי את הבלוטים האלו? ברור שאנחנו זוכרים, קלי קלות. לא בלוט. זה קשה יותר משחשבתי. שלום, אגוז מלך טעים. אנחנו לא מצליחים למצוא בלוטים. נכון מאוד. זה כי דאגתי במיוחד להסתיר את האגוזים, ככה שרק אני אמצא אותם. ככה הם בטוחים, ואז בחורף, כשקשה למצוא אוכל, אני מוציאה אותם כשאני רעבה. איזה יופי! ומצאתי את התשובה לשאלה שלי. למה סנאים טומנים את האגוזים? סנאים טומנים את האגוזים ודברים אחרים כדי שהם יוכלו לאכול אותם מאוחר יותר וכדי שיהיה להם מספיק אוכל בחורף. תעלה את התשובה, דיבו. ביי, ספארקי! ביי ביי! תמשיכי לחפור!